בבית הזה 59 שנים, כלום לא היה לי. התחלתי לעבוד. עבדתי ביחד חקל. לימדו אותי לעבוד ברכבות עצים. בבית ספר למדתי קרוב לכתוב קוד בארץ. אבל את השפות ככה מאנשים שכנים. והחיים שלי פה היו. אני גרה בכפר יונה 68 שנה. יש לי 8 ילדים, את הבכור ילדתי בבית הזה. שיהיה לי בריא. כל האחים וכל האחיות נשארנו לגור בכפר יונה. עד היום הזה. כן, תודה לאל. אני אוהבת את כפר יונה, באמת, באמת, ברצינות. יום כיפור הבאתי את הבן, בן 19. ואחר כך, שבועיים אחר כך, אח. אנחנו ביחד הכל. ואבא היה יושב בו לבחור על ידי. לא עזבו אותנו, כל הבית, כל הכפר. הייתה לה רגליים. זה מדינת ישראל, עוזרים לכל... בזכותם אנחנו קיימים. בזכות כולם, לא רק שלי. יש מיליונים נפלו. אני בכפר יונה מגיל 3. למדנו מורס, למדנו לאותם, למדנו לפרק רובים, ואם יבואו חיילים אנגלים, תגידו להם שאתם מחפשים מטרה. אני חשבתי בטח, יאמינו לנו. אני עליתי ב-1991 במבצע שלמה. ב-94 אני הגעתי לכפר יונה. אני הייתי היחיד של לגור בכפר יונה. הקהילה האתיופים לפחות 7-8 חודשים. עכשיו בסביבות 120-130 משפחות נמצאים כאן בכפר יונה. כשהם באו, התחלתי לחבר אותם, לגייס אותם של להיות, איך להיות בישראל, במיוחד במנהגים של הישראלים חדשים, תרבות ישראלים, בקשר שפה. פעלתי למען הקהילה כדי לקבל מקומות לבניית בית הכנסת וגם מועדון של הקהילה. במועדון שלנו אפשר להשתמש ולשמור את המסורת של העדה האתיופית. הייתי אסירת ציון מהמחתרת ההגנה בתל אביב. כמעט 67 שנים. כל החיי גרתי בכפר יונה. העיסוק שלי היום זה בית הכנסת. זה הייעוד שלי. הכנסת הזה שנקרא נווה שלום, בעקבות זה ששונה לשמו של אבא, אנחנו הרסנו אותו ובנינו אותו מחדש. הוא לא רק מקום תפילה, הוא גם מרכז רוחני ומרכז שמאחד את כולם.